מחלת האלצהיימר היא מחלה ניוונית מתקדמת של מערכת העצבים המרכזית והמוח, והיא נפוצה בעיקר בקרב קשישים. היא מובילה לחוסר תפקוד שכלי וקוגניטיבי, ובהמשך אף עלולה להביא לחוסר תפקוד פיזי של החולה. על הגורמים למחלה, מאפייניה ושכיחותה, בסרטון הבא. דמנציה, ובעיקר מחלת האלצהיימר, היא הגורם העיקרי לפגיעה בתפקודי המוח, בתפקוד הקוגניטיבי בגיל המבוגר. דמנציה זה שם כולל. יש כמה וכמה גורמים לירידה בתפקוד המוחי. מחלת האלצהיימר היא הגורם העיקרי לירידה בתפקוד המוחי. במה מדובר? מדובר בניוון של תאי המוח, תאי העצב. במחלת האלצהיימר, התהליך הזה, תהליך הניווני, המוות של תאי העצב מואץ, תאים מתים בקצב מאוד מהיר, ולכן יש פגיעה בתפקודים המוחיים, בתפקודי החשיבה וההתמצאות המאפיינים את הדמנציה. הגורמים למחלת האלצהיימר הם רבים. יש מספר גורמים שמגבירים את השכיחות של מחלת האלצהיימר. קודם כל, ישנם גורמים גנטיים. בן אדם שיש במשפחתו מישהו שחולה במחלה, הסיכון שלו לחלות במחלה גדול פי 3-5. ישנם עוד גורמים גנטיים נדירים יותר, אבל הם מופיעים דווקא במקרים היותר מיוחדים, כשהמחלה מופיעה דווקא בגיל צעיר. יתר לחץ דם, סכרת, עודף שומנים, מחלות לב. יש קשר בין השכלה נמוכה למחלת האלצהיימר. גם אנשים שעברו חבלות ראש קשות, היו במצבי חוסר הכרה, הם דימויים במוח, יש להם סיכון יתר לחלות במחלת האלצהיימר. נשים חולות במחלה מעט יותר מגברים, בשכיחות של 3-2, כנראה על רקע הורמונלי. השכיחות של מחלת האלצהיימר היא בערך כ-1% מהאוכלוסייה בסביבות גיל 65, והיא מכפילה את עצמה כל 5 שנים. 10% בגיל 70, 20% בגיל 75, עד מעל 40% בגיל 85. בשנים האחרונות חלה הבנה בגורמים למוות המהיר הזה של התאים, ואנחנו מקווים שבעקבות ההבנה של הגורמים האלה, יימצא בעתיד, הקרוב אנחנו מקווים, אמצעי למנוע או לעצור את התפתחות המחלה.